מתקפת טרור שם, עורך חדשות החוץ ערד ניר, בוא עדכן אותנו מה ידוע כעת. יונית, מתקפת הטרור נמשכת עכשיו, לפי מה שאנחנו מדווחים, קרבות טרור, קרבות ירי בין התוקפים לבין כוחות של משטרת הודו. על פי הדיווחים, כ-25 הרוגים, אולי יותר. עשרות פצועים במתקפה משולבת על 7 אתרים בעיר, אתרים שמזוהים כאתרי תיירות. אנחנו מדווחים על היסטריה במלונות, היסטריה ברחובות. אחד המקומות שהותקפו זו מסעדה שסמוכה לבית חב"ד בעיר. במשרד החוץ בירושלים הוקם חדר מצב מיוחד שנמצא בקשר עם הקונסוליה הישראלית במומבאי. לפי הנתונים כרגע, ישראלים לא מעורבים באירוע הזה. האירוע עדיין נמשך, עשרות הרוגים, עשרות פצועים, אולי גם בני ערובה. תודה רבה, נרד על העדכון הזה.